שלום צעירים, אנחנו בסרטון חדש רגע בואו תהפכו גם את הטלפון ובואו נבדוק. וכן חברים, מה שאנחנו היום עומדים לעשות, אני עומד להראות לכם פקודה ולשלוח את הקישור שלה לזה. אז רגע, אוקיי, רק שנייה, אני עוצר את הפריט הזה כי שכחתי שאין לי אותו, ונחזור לכם עוד מעט. טוב חברים, חפרתי בגדול, באמת אתם לא רואים, קוראת לי המחשב. נעשה פה קונטרול, אוי, נצא פה, נשים בום טרח הומור שלך בפח. הנה, כל זה מראה לכם ככה, זה בסדר. אתם צריכים להיכנס לגרסה 1.20.4 בשביל שזה יעבוד לכם. ובום, זה זימן לי חרב הצופים, חרב באמת שלקח ליצור אותה 2 דקות, והיא מחושבת לדברים נדירים אחי. זאתי החרב, וכשיהיה לכם, אם אתם רוצים איך שאני אעשה את זה, מטרה היא 100 סאבים ו100 לייקים בסרטון הזה ו600 צפיות. אז חברים, תעזרו לי ובואו ננסה. אז יאללה, ביי.